אז שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על סוגיה מאוד חשובה, איך להציב גבולות לגבר, איך להציב בכלל גבולות, מה הקושי בלהציב גבולות, ואיזה גבולות אישה שמכבדת עצמה, שיש לה ערך עצמי, מציבה לגבר שלה, ובכלל מציבה. אז אני שרנו, אני מנטור לזוגיות ולדייטינג, ואני עוזר לנשים לחזור לציר הכוח שלהם, גם לגברים, ומשם לזמן את הקשרים שמתאימים להם ושהם רוצים. אז, למה כל כך קשה לנו להגיד לא? אז אני אגיד שלוש סיבות, למה כל כך קשה לנו להגיד לא. קודם כל, יש לנו פחד מלהרגיש לא נעים. לפעמים אנשים לא יכולים להגיד לא למישהו שהם בכלל רוצים להתעייף מהחיים שלהם. בכלל הם לא רוצים לראות אותו יותר, הם בדייט והם לא רוצים לראות אותו יותר. אבל הם לא יכולים להגיד לו לא כי הם ירגישו, הוא יעשה פרצוף. וזה מה זה עשה? זה ירגיש לא נעים, אנחנו נורא רוצים לרצות, זה מה שלמדנו. אה, יהיה לי כאב בבטן. אז צריך ללמוד לעמוד בכאב בבטן הזה. זה רק כאב. בגלל זה את מוכרת את עצמך בזול. אז כן, הפחד של להרגיש לא נעים, אז להרגיש לא נעים, לבחור, להיות מסוגל להרגיש לא נעים. זה הסוד בכלל בחיים. כשאתה מוכן להרגיש לא נעים, העולם שלך, כשאתה רק רוצה נעים, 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 הלך עליך. זה מה שאנחנו לומדים במיינדפולנס. לך אל הלא נעים, חבק את הלא נעים, זה לא נעים מאוד חשוב. אז יהיה לא נעים, אבל אני אעמוד על הגבולות שלי, ואני לא אשנא אותו אחרי זה, בגלל שאמרתי לו, כן, כשלא רוצה, תכף נחזור לזה. דבר שני, פחד לאבד. אני מפחדת שאם אני אתחיל להגיד לו לא, הוא לא רוצה אותי יותר. אז אם מישהו רוצה אותך רק כשאתה מרצה, בוא נניח שזה נכון. אם הוא רוצה אותך, שם אתה רוצה להיות? שאתה הולך על ביצים, מרצה, לא עצמך, מפוחדת, מבועלת. זה אומר, תרסים שאת רוצה, אז אם, כשאת לא מרצה, כשאת עצמך, כשאת אומרת לא, שמה גבולות, מהממת, הוא לא רוצה אותך, אז להתראות אחי. סלי, שלום, מי רוצה להיות עם אחד כזה? את לא רוצה. את לא רוצה להיות עם אחד כזה. אז את איתי לפחד לאבד, נהל אותך. כשהפחד לאבד, דיברנו על זה בסרטון הקודם שלי, על נטישה, מנהל אותך, הלך עלייך. את איתי לפחד הזה לנהל אותך. כן, אז תגידי לעצמך, כן, אם כשאני עצמי הוא הולך, יותר טוב שילך. אז זה פחד מלאבד. השלישי, שהוא מאוד מעניין, הוא פחד מלפגוע באחר באמונה, שאם אני אומר לא לאחר, אני לא עושה מה שהוא רוצה, אז אני עושה לא רע, אני פוגע ברגשותיו העדינים. אני אחראי לרגשותיו של האחר. אז זו שיחה מאוד ארוכה על זה שאנחנו בכלל לא אחראים לרגשות של אחרים, והם לא אחראים לרגשותינו. נכון, אנחנו רוצים לעשות בניהם, אבל מרצון, לא מאחריות, אנחנו לא אחראים לרגשותיהם. ואנחנו פועלים ככה, אנחנו באמת יכולים לייצר זוגיות שאנחנו באמת רוצים, וקשרים אמיתיים. אז אנחנו לא אחראים לרגשות. והפחד זה לפגוע, הוא בעצם, אם נסתכל עליו טוב, הוא לא נכון, כי בעצם מה אתה עושה? אתה אגואיסט, הרי אתה לא רוצה להרגיש רע. אתה לא רוצה שהאחר ייפגע. אתה לא טוב לב, כי אתה אחרי זה שונא אותו על זה. אתה אחרי זה יש לך ריזנבט, אחרי זה אנחנו נהיים פסיב אגרסיב. את לא אוהבת אותו שם. את אומרת כן, ואחרי זה מרגישה רע, מרגישה קורבן. אז איפה הנתינה? זה אגואיזם באותה מידה. אז עזבו את העניין הזה של רוצה לפגוע. בוא תהיו באהבה קשוחה. מה זה אהבה קשוחה? זה הביטוי שתמיד מדברים עליו במוסדות גמילה לנרקומנים. מה זה אהבה קשוחה? נרקומנים הגיעו לאן שהם הגיעו, כי הם לא קיבלו אהבה ולא היו איתם קשוחים. אהבה וקשוחה הם לא בסתירה, הם הולכות ביחד. נכון, כולנו רוצים להיות בצד הזה של אהבה ולהגיד כן, איזה יופי. כן? אבל הצד המעניין הוא אהבה ולהגיד לא. כשאת אוהבת את הילד שלך ולא נותנת לו עוד סוכריה, והוא כועץ, לתת לו את העוד סוכריה כי אין לך סבלנות עכשיו, זאת אהבה. זו ממש לא אהבה. כי את לא רוצה בעיות. זה אגואיזם, זה לא אהבה. אהבה קשוחה היא לא אגואיזם. אני ראיתי סרטון אמיתי, תיעודי, על איזה פסיכולוגית, פסיכיאטרית בכלא, לנרקומנים בכלא, זה הכי קשה שיש, ויש להם כללים מאוד ברורים, כי אחרת זה לא קל להיפטר מזה שאתה נרקומן. ואני זוכר, הם עלו על הבמה, והיה אחד שפגע בכללים שלוש פעמים. שלוש פעמים, הוא שן ג'וין, לא יודע מה הוא עשה, וזה החרקה מהקבוצה, והחרקה בקבוצה בכלא, זה על הסוף, זה המקום האחרון. קבוצת גמילה נרקומנים, זה המקום האחרון שאתה יכול להינצל בו. והפסיכיאטית הזאת עלתה לבמה, חיבקה אותו, את הדוד הזה, והם התבחו שניהם ואמרה לו, אבל אני מצטערת, אני מעיפה אותך. זה אהבה קשוחה. זה לא שהיא לא אוהבת, אבל זה מה שצריך לעשות, מה לעשות. גם אחי, דרך אגב, שהוא מפטר עובד, הוא הולך איתו לארוחת ערב. למה הוא לא פיטר? זה לא אישי, זה היה צורך לפטר, זה היה המצב עכשיו. אני הולך איתך לארוחת ערב, אני אוהב אותך, אני חבר שלך. כן, לא, אתה נעים לאחי, ללכת איתו לארוחת ערב, הוא מרגיש כל מיני רגשות. אבל הוא עושה את הדבר הנכון, כי זה אהבה קשוחה. אוקיי, אז
אנחנו רוצים שיש אהבה, אם כן, אבל אל תהיו ברמאות הזאת של אני מרצה, אז אני טובה. את לא טובה, את אגואיסטית, ועושה נזק, ונהיית פסיב אגרסיב. אז תהיו באהבה קשוחה. אהבה קשוחה זה, כן, הוא יכול לעשות לי פרצוף, והכל בסדר. עכשיו בוא נדבר רגע על איזה גבולות אישה עם ערך עצמי מציבה לגבר שלה. זה מאוד חשוב. אני אתן לכם 5 גבולות. אחד, כשאני אומרת לא, זה לא. קודם כל אני אומרת על הלא שלי, ובטן לא צריכה לתת הסברים. כשאנחנו אומרים לא, אנחנו לא צריכים לתת הסברים. זה גבול מאוד חשוב. לא כי אני חייבת, לא כי אני עייפה, לא כי כואב לי הראש, לא כי אני, יש לי דברים לעשות. פשוט לא. מותר לנו להגיד סתם לא, כמו שאני תמיד נותן את הדוגמה של להגיד, טוב, היה נחמד, אני הולך. ולא, דרך אגב, היה נחמד, זה גם תירוץ, כן? אני הולך. ולא, אני צריך ללכת. אז זה דבר להגיד לא בלי להסבר. מותר להגיד לא בלי הסבר. כי פשוט, אתה רוצה להגיד לא. זה מאוד קשה. תלמדי את זה. זה גבול מאוד חשוב. מותר לי סתם להגיד לא. פשוט לא. אני לא צריך להסביר את עצמי. אני לא חייבת את תירוץ. אני יכולה להגיד לא. זה גבול מאוד חשוב. יופי. 2. אינטימיות זה לא עסקה. מה זה אינטימיות זה לא עסקה? זה לא הוא קנה לי, הוא עשה לי, הוא דואג לזה, אני צריכה לשכב איתו. מה פתאום? מה פתאום? אין איזה קשר, אין עסקאות. אין עסקאות בסקס, אין עסקאות באינטימיות, אין עסקאות. כן, אחלה, קנית? קנית אולי את חברתי? רגע, קנית אולי... שכחתי לסגור את הטלפון. קנית את חברתי? אחלה, בסדר, הזמנת אותי, אחלה, אנחנו ביחד. סקס, אני לא משנה, מה קנית לי? זה לא קשור. אין עסקאות, אין עסקאות, זה לא תמיד בכסף, כן? אין עסקאות. אני עושה מה שמתאים לי. לא מתאים לי. אני לא עושה. אל תעשו עסקאות באינטימיות. הלאה. זמני הוא יקר. זמני הוא יקר. זה, אני לא מוכנה שיאחרו לי, ואני לא מוכנה שבזבזו את זמני. זה גם בזמן הקטן, כאילו הקטן זה, וואלה, אני, אתה מאחר, אתה לא מגיע בזמן, אני צריך לחכות לך. אתה לא מכבד את הזמן שלי. פשוט לא מכבד את הזמן שלי. מודיע לי מאוחר שאתה מבטל, מבטל זה נורא ויום, דיברנו על זה הרבה פעמים. אתה לא מכבד את הזמן שלי, אבל גם בגדול. וואלה, אתה יוצא איתי, לא יודע מה אתה רוצה, אני כבר בת 39, 40, 41, אני רוצה לעשות ילד. אני לא מחכה לך, אם אני רואה שאתה מבולבל, זה, אתה לא מכבד את זמני. אין בעיה, אני טענות אליך, אני משחררת אותך. להתראות, ביי. דבר נוסף, אביוז. לא לקבל שום אביוז. זה קל יותר באביוז של מכה אותי, גם שם נשים נשארות, אבל יש אביוז לא כזה ברור. אז מישהו שלך טיפול השתיקה, וצריך כל מיני אביוזים מאוד קשים, או גז לייטינג, או לא משנה. לא לקבל אביוז. אביוז, פעם אחת להעיר, פעמיים להעיר, ואז שלום להתראות, אני עוזבת. להתראות, ביי, הולכת. זה גבולות של אישה שמערכה את עצמה. לא מקבל את אביוז מכל סוג, ושתהיה נסיך. הנסיכים, זה לא מעניין כמה אני אוהבת אותך. הרבה נשים מבלבלות בין אני אוהבת אותך לבין מה אני צריכה לעשות. אוהבת אותך ולא יהיה איתך. אז מה? אז מה? אז מה? אנחנו גם אוהבים את ההורים ולא חיים איתם. אוהבת אותך ולא יהיה איתך, כי יש לי סטנדרטים. אוקיי. ואחרון, הזכות לסודיות. אני הולכת לטיפול, אני לא חייבת לספר לך מה קורה בטיפול. אני לא חייבת לספר לך כלום. זה לא מה שאנחנו לא אוהבים. יש לי זכות לחיים פרטיים, לסודות שלי. מאוד מאוד חשוב. כן, אני לא מסתיר לך שפעם הייתי נשואות. אני לא מדברים על זה, מדברים, יש לי סודות, יש לי דברים פרטיים. קודם כל, זה מייצר מסתוריות וזה אחלה. כל הדברים שאמרתי רק מייצרים יותר משיכה ולא פחות. אבל הזכות הזאת, כן, אז מה דיברתם בטיפול? דיברנו, אני לא מספרת לאף אחד, זה המקום, זאת הפינה שלי. מותר שיהיה לך תפיסת הגן עדן, הפינה הקטנה שלך, וזה הכל. ושמישהו בדגל אהבה ינסה לפלוש אליך, אל תקבלו את זה אף פעם. אל תקבלו את זה. אז אני רוצה להזכיר לכם שוב, יש לי את הקבוצת וואטסאפ, מה לענות לו, 24/7, תצטרפו, תעשו מנוי, אפשר לשאול שם כל שאלה שרוצים, אני אענה, או חברות הקבוצה, או כולנו נענה, קבוצה נהדרת, כבר פעילה, אז מי שרוצה להצטרף לזה, וגם לקבל שתי וובינרים שלי, של שעה, עם שאלות ותשובות, קבוצתיים, כל חודש, מוזמנת לעשות את המנוי, סך הכל 179 ש"ח לחודש, יש פה לינק, ואתם בקבוצה ומקבלות תמיכה קרובה ממני ומהחברות הקרובות שלי, יוצא מן הכלל. אז זה דבר ראשון, אם אתם רוצות לעשות ליווי אישי איתי, דברו איתי, אם את רוצות את הקורס שלי, רק 285 ש"ח, אחלה קורס, 40 סרטונים שיהיו תמיד שלכם, אתם מוזמנות לעשות לייק. אם אהבתם, מוזמנות לשתף לחברות שצריכות את זה, שלא יודעות להגיד לא, שלא יודעות לסמן גבולות, ותעשו מנוי ביוטיוב, אם אתם ביוטיוב, כדי שתקבלו את הסרטון שלי כל יום, ושיהיה לכם פשוט יום מקסים.